שלום משפיענים יקרים. כמו שראיתם, משפיעני הרשת לא השפיעו עלינו. תוריד את החיוך. יש לכם הזדמנות חד פעמית להיכנס לנבחרת הפיאסטים שלנו! תירגעו. נקסט! היי. היי רוש. היי. שלום. אקשן! אני אוהבת פיוסטי. וואו! אימא! השילוב המופלא בין טעמי פרות לטי וזירו! נקסט! כזה גל ימי. פיוסטי זירו המטולף הזה. אתגר פליפ. מזל שזה זירו. וואו, טעים. תודה רבה. אנחנו שמחים לבשר לך שהתקבלת לנבחרת הפיוסטים שלנו. זה פשוט מטולף. זה מה? מטולף. פיוסטי זירו.